כיתה א' השיעור כבר התחיל. המשטרה עצרה פעיל. שלום כיתה א', היום נלמד באזרחות. אנחנו נעצרות על אי-ציות. שלום כיתה א', מותר לכתוב עם הגיר את מה שאסור על הקיר. שלום כיתה א', תתכוננו טוב טוב למחר, כי עוד מחסום נסגר. שלום כיתה א', יהיה בוחן בעל פה, איך עוצרים בית קפה. שלום כיתה א', הידע הוא כוח בידי שוטף המוח. בנית בסדרה עורכת עיתון במתכורת רעב עבודה זה חשוב עבודה זה נפלא אבל זה דופק לי את הנשמה לא רוצה לעבוד עבודה נורמלית לא רוצה לעבוד להיות בלן לא רוצה. מה זה?